מאיפה הגעת? מה? אני הגעתי משם, הייתי בנתיב האמצעי, אני חושב, וראיתי אותו מתחיל לפנות באדום, הייתי בירוק, היה לי אור ירוק ונסעתי במהירות יחסית לא נמוכה לכביש, לא יודע, זה 80-90, ניסיתי להתחמק, לחצתי על הברקס תוך כדי, בגלל שהצלחתי להתחמק יחסית, הגעתי לפה. הוא הדף אותי פשוט, אבל לא נכנסתי בו חזיתית מהדופן, בגלל ששברתי ימין. מה תעודת זהות? 011 60 3784. אתה רוצה להתכונן לבית חולים? באמת שיש לנו טיסה, אנחנו מתלבטים. ישראל. אברהם? כן. אדוני, זה האירוע הזה. אלופה שלי. דוד המלך כמה? מספר מול העירייה. בואו, צריך קטנה מקום. עשיתי לך? מה התעודת זהות שלך? מה התעודת זהות? תעודת זהות. 3-0. כן? ספיר, הגעת לתאונה? חיובי. 3-0? 8-3 2-4 1-6 מה יש לך שם? 9? מה השם? מכמה אתה? מה קרה? נדלק לי ירוק. עמדתי בצד שמאל. פנית שמאלה? נדלק לי ירוק. לא, היה אדום בהתחלה. היה לו אדום? היה לי אדום. פתח הרמזור. ספיר, יש דיווח ראשוני שם? קטנה רגע. התחלתי בנסיעה. התחלף לך לירוק? היה אדום, הייתי בעצירה. אוקיי. נדלק ירוק. נדלק ירוק מה? לכיוון השני? שמאלה. שמאלה. התחלתי בנסיעה. אבל הרמזור הזה קצר. עד שהאוטו התחיל לנסוע, ופתאום התחל, לא יודע, ראיתי בן אדם ממש מולי ככה. הבנתי. מי מגיע לפה לקחת אחריות על המשאית? הנה אחד מהעובדים של אנג'ל. איפה הוא? מרכז מילוד 404. סדר? תבדקי מתי הם פה, יש לי פה משאית באמצע הצומת, צריך פה עוד עזרה בחסימות, אני עכשיו עולה מול בוחנים ותתקני גם יחפץ. אני מעפת אנג'ל, אנחנו הובילו משאית, עכשיו תבוא לפה, סגור את התנועה, להעביר את הסחורה. וכרגע לא לגעת במשאית. לא, כן, אחרי שמסיימים, זה הכוונה. אחרי שמסיימים, זה הכוונה. האוטו שלי פה, זה מפריע לך? אני אעשה אותה? לא, שימו אותו עכשיו בצד, בתחנת אוטובוס. ישראל. לובי 404 הוא תבוא. איך אתה מתרשם ממצב הנפגעים בתאונה, אם יש בכלל? איזה מצב ולאיפה? קטנה איתך? זר. עוד שנייה פה תאונה. איפה... מד"א מצב קל, אסף הרופא? כרגע יש לנו פה את הנהג משאית, מצב קל לאסף הרופא. נהג הרכב הפרטי כרגע לא מתפנה. תודה. קח רגע. ישראל, אתה רוצה בידי מאדם חשוב? תעשה לי, קחי כמה תמונות פה לזירה של התאונה, בסדר? מרחוק, מקרוב, מהפגיעות של המכוניות, מכמה זוויות, בסדר? מיקה, כמה זמן מתנה פה? בודקת. יש לך מצלמה באוטו? לצערי הרב
מי אתה אדון? לא, אני עובד איתו. שלח אותי המנהל מהעבודה. אז תעמוד בבקשה למדרכה, בסדר? לא, באמצע רק הכביש. רוצה לראות הנהג, רוצה לקחת את הסחורה. הנהג כבר בפנים. מיקה, מה מספר אירוע שעליי? 865. תרשום לך 865 בטלפון. מספר אירוע 865. אמן. שלום. יש לך פתק רגע? שאילתה והצגת דמויות יכולה לסגור, מדובר תרשום. בחשוד מוכר של התחנה, מורץ מימון. 865, איזה מספר אירוע? אחרי שתקבל טיפול רפואי והכל, תגיע עם המסמכים הרפואיים לתחנה, תדווח על התאונה. 65. קיבלתי. אני יודע 402. 865, מספר אירוע. מה עם איתם? כן, בסיום הטיפול הרפואי להגיע לתחנה לדווח על התאונה. מה נדבר שמה? טוענת שמישהו דפק לה על החלום. ישראל, אני קטנה יורד מהאזנה רגע. בוחנים מלוד, מצב קל אסף הרופא? בוחנים מלוד. בוחנים מלוד. שידליך את האורות, הוא מסרבר את כולם. בואו מכאן. ישראל, אין בוחנים עכשיו? אין לי משם מענה. דבר עם מצובה, שימו לך הטלפון של ברקו, דבר עם לך. ברקו בשעה כזאת לא נמצא. צילמת לי? את הפגיעות, הכל? יופי, גם את כל הצומת מרחוק. רן התקשרו אליי, שואלת מקור באוטו, אני לא ידעתי מה. תשמע, יש לך את שלי, בלי הכוונה. כן. היא תעמוד כמה דקות פה האוטו, מפריע? צריכים להעמיד את הסחורה אחרי שיבוא בוחר. בסדר, כרגע תעמדו במקום אחר, לא פה. איפה תעמוד? היא צריכה לתפוס לברדה, להעמיד את הסחורה. יוצאת לחלוקה. בסדר, זה עוד ייקח זמן. בינתיים תביא אותה לפה, תחנת אוטובוס, תעמיד אותה שם. ספר, אנחנו צריך שאני אבוא אליך גם? אני צריך לדבר עם אחד הבוחנים. יש תעדכן, אם תצטרך עוד ניידת אני אבוא אליך. מרכז מ-404. תבדקי לי מה קורה עם מתנה. ספיר, עם כמה דקות באים, הוא אוסף את השלטון שלו ויוצא אליך. בסדר, יש לנו איזה בוחן שיכול להיות זמין בטלפון? בודקת? קודם כל, יתרון התקשרו אליי, אני כן. אמרתם שאני לא יודע מה, אם לבוא לגרור או לא, אני מניח שזה בידיים יש לי שלכם. בטעות לחצתי סיום על האירוע שלי, ועשיתי לגרור? שאלו אותי, אמרתי מה אני הם לא קשורים לגרירות?
לא, הם התקשרו אליי כי כנראה ראו שיש איזושהי מצוקה, אז שאלו אותי לדאוג לגרירה. אמרתם, אני לא יודע. אני צריך את התשובה שלך, א', ב', יש לנו טיסה, מתי הטיסה? 7:40. ג', אני רוצה לדעת מה הוא... בוא נריץ עניינים בינתיים. בבקשה. כרגע תזמן גרר, בסדר? כי זה ייקח זמן, לפחות מאמין שעה, שעתיים, תזמן גרר. אפילו בוא מראש תביא לפה איזה מישהו במשפחה שלך שיקח אחריות על האוטו, שאתה תוכל להתפנות לשדה התעופה כבר. אוקיי, תקבלי לי. כן, אוקיי, נו. בסדר, סליחה. בסדר? כן. אני עכשיו מחכה לתשובה מהבוחנים לראות אם הם מגיעים לפה או לא. כן. מה מה זה? אמר לך הבחור? מי? יודע שהוא מסתכל? זה לא רלוונטי. לא, בסדר. מה זה? מישהו שובר את הראש לחברות הביטוח. למה הכוח? איפה הנח של האוטו? בסדר? בסיום טיפול רפואי או לא, בהמשך תגיש דיווח על התאונה דרך האתר של המשטרה באינטרנט או פיזי בתחנה. בסדר? הדיווח הזה אתה מקבל אישור, את האישור הזה אתה מעביר לחברת הביטוח. בסדר? זה שתוכל להתחיל תהליך עם התביעה. בסדר. טוב, אני חושב שהוא ידאג לי. מספר אירוע 865, תרשום לך. אני אבוא עכשיו אחראי של המאפייה. מי האשם בתאונה? אני לא קובע, בוחן קובע או שופט. הכל מצולם, יש במצלם. זה הצומת שלו. מיקה, יש תשובה לגבי בוחן? טוב, כנראה לא יהיה לך עכשיו, אבל אני בודקת כל נקודה. לא, אני רוצה לדעת אם אני יכול להזיז פה את הרכבים מהכביש. מורן, תעדכני את 11 בדיווח הזה. יש מצב שהוא ירצה שנביא אותה לתחנה.